מה נשמע חברים? אנחנו בעוד סרטון, והפעם של ברול סטארס. מקווה שתהנו הפעם. אוהב. מה אתם חושבים שאתם עושים? אתם מפריעים לי באמצע הסרטון, פויה. סליחה על ההפרעה. עכשיו אני הולך כסח על בצורה כמו שכסחת אותם בפיפה. טוב, אתה בטח לחזרו אשכרה. איזה דבר גרוע. די. טוב, אני בינתיים פותח את העברות, מקווים שאתם נהנים מזה. לא. נשאר כלום. בחר לאמור שלי. לי די הרבה דמות, אני מודה. טוב, הנה התחלתי משחק. לא מה שאתם נהנים בינתיים. בינתיים כשאנחנו מרגיעים, תעשו לייק וסאב. וואו. טוב, אני יודע אם זה גרוע בברול סטארס. לי לרדת עליי בבקשה. עכשיו. איזה גרוע אני. וואו, ממש הרגתי איש אחד, זה גרוע. הרגתי איש אחד. חומרי גרוע שחומרי. מה יש לך אומר שלי? זה שלי חתיכת פקלר. אולי אתה מות. חמק כמו העירייה שלי. חרב אנשים. טובים רצח אבל לא כמונו. כן, אני מודה, זה נראה כאילו כופים אותנו וזה לא באמת קורה. לא מאמין לכם, לקחו את הכדור הייתו יכול להפקיע. איזה נגר אני. עורך, תחתוך את זה בבקשה. עורך, תחתוך את זה בבקשה. סבבה? יופי. לא משנה, אל תחתוך. כמו בכדורסל, אומרים, אני עושה ריבאונד, שקוראים, לא צריך ריבאונד. אני מקווה שאתם נהנים עד עכשיו, אני ממש מתאמץ בשביל הסרטון הזה. תפרדו לי בקרב עליי קולי. בבקשה, זה ממש יעזור לי. אני מתה. מה משנה? שזה לא יגיד לי אם אני אפגע את הרול השני, זה לא ככה כדי לעשיתי. קדימה. בום. זה כולה פקיעת הקורונה, זה היה בצדו כל כך חזרה לו, אבל שיהיה. כבר ניצחנו 3, 2, 1, ביי ביי לכם. ניצחון 1-0, זה נאום כמו שתיים, תחשבו ש... זה המשחק מטורף, לא כזה הרבה גבוהים, אז... טוב, זכיתי בסקין דבר אפיק. זה לא כזה טוב, אבל די נביט מכלום.
יושב ומשחק מדורג. עכשיו אני הולך לעשות 2 משחקים. קוראים שאתם נהנים בינתיים. אחד ספייק. פתרון סבבה. טוב, בקיצר עכשיו אנחנו כופלים אותם. אין להם סיכוי בקיצר. רואים כל כך מתים, וואו, נוקאוט. אין להם סיכוי ספייק. טוב, אתה יכול להריד אותי. טוב, הוא נמור לו טיפה, הוא לא כל כך חזר, לא? בום, 1-0. יאללה, עכשיו 1-0 ואז נתן לך, בסופו 2-0 לנו. או 2-1 לנו, לא יודע. ומה נראה, אמרו אותי. חבל לך עלינו. מתים כל כך. פייפר נגד כל הלקוחות. וואו, נותר. מה את חושבת את עושה? הפסדנו. תרפי את עצמך, ואז תראי בו. וואו, מה היא חושבת שהיא עושה? ברו. שתיכנס לקהל למשחק. נותר. כמעט. אני ראיתי את זה משחקים ברולסטארס, מה זה אחר הזה? בום, ניצחנו, יש, תודה רבה לך פייפר. זכותה עכשיו ניצחנו. זה לא דווקא נותר זה בכלל. טוב, הלאה, ביי. אוהב, מקווה שאתם מאוד אהבתם את הסרטון. טוב, תרשמו לערוץ, סאב, לייק, ועמוד כמובן. הייתי בכל לינק, תשקיעו בי. אוהב אתכם, ביי.